קובע שלושה כבשים בחבית אחת. כל שקלה מינו מן השדה, יבער מינו מן החבית. ואם חיבה, הרי הכל כמבואר. וכשם שמבער אוכלי אדם, כך מבער אוכלי בהמה מן הבית, ואינו מאכילן הבהמה, אם קלה או תואמים מן השדה. ובכן, בהמשך למה שלמדנו שיש דיני ביעור, צריך לבער את הפירות שנמצאים אצלנו בבית, אחר שכבר קלו הפירות הללו מן השדה, פירות של השביעית. אם כן, מה יהיה הדין אם יש לו כבשים, עשה כבוש, שלושה סוגי ירקות, נגיד למשל, אלפפון, גזר ופלפל, שלושה מיני ירקות, כבש אותם בתוך חבית אחת. והנה, כבר מהמינים האחרים, מן אחד קלה מן השדה. השאר יש לו עוד. האם יכול לאכול את זה? לא יכול לאכול את זה. יש לזה ארבע דעות במשנה. יש מאן דאמר, הולכים אחרי הראשון, הוא הקובע. יש מאן דאמר אומרים, הולכים אחר האחרון. זה שנתן אחרון, הוא נותן את הטעם בראשון. יש אומרים, לא, זה שנתן הראשון, הוא נותן טעם באחרון. רבן גמליאל אומר, הולכים אחר כל ירק וירק, כל אחד לפני עצמו. רבי שמעון אומר, הולכים אחר הירק, כל הירקות אחר, נחשבים כירק אחד. כל שיש עוד ירק אחד בשדה, לא משנה איזה סוג זה, אפילו זה מסוג אחר לגמרי, כל הירקות נידונים כמו ירק אחד. אז לא אכפת לי שיש לי כאן שלושה מינים. העיקר שאחד עוד יש בשדה מין אחר שהוא קיים בעולם, אז אני יכול לאכול הירקות האלה על סמך אותו המין. אומרת המשנה הלכה כרבן גמליאל, וככה גם כן פסק הירושלמי הלכה כרבן גמליאל, שהולכים אחר כל מין ומין בפני עצמו. זאת אומרת, נגיד למשל, קלה הגזר, תבער את הגזר. תאכל את הפלפל ואת המלפפון. קלה המלפפון, תאכל את הפלפל, וכן על זה הדרך עד שיגמר כל השאר. אם אפשר. לכאורה, השאלה נשאלת כאן, הלא כשהם נכבשו יחדיו, אז נתנו טעם זה בזה. הטעמים מעורבים, וטעם הלא דבר שהוא אסור גם כן. אוקיי, מה עוזר לך שאתה מבער מין אחד ואת המין השני אתה אוכל? הלא בלוע בו מן הטעם הראשון. הרמב"ן בפירושו על התורה, פרשת בהר, כותב שני ביורים בזה. ביור אחד כותב הרמב"ן שאפשר שדין הביעור זה מדי רבנן. זה שיש לנו חיוב לבער את הפירות, זה לא מן התורה, זה רק מדברי חכמים, דברי סופרים. ומכיוון שזה די רבנן, לא הקפידו חכמים על הטעם. הקפידו חכמים רק על עיקר המין של הפרי הזה, של הירק הזה. אחר שביערת אותו, לא אכפת לי שטעמו בלוע באחרים. זה מדי רבנן. זה טעם אחד. טעם שני אומר הרמב"ן, אפילו תאמר שבאמת דין הביעור הוא מן התורה, מסביר הרמב"ן ואומר, מביא אותו כאן מארי קורקוס, סובר רבן גמליאל שמכיוון שנבלע מתחילה, הרי הוא כמבואר. מה זאת אומרת? שהבליעה פה לא הייתה אחרי האיסור, אלא הבליעה פה הייתה בשעת היתר. אז אם כן, איפה הטעם של, נאמר, הגזר קלה? איפה הטעם של הגזר? גם הוא מבואר. כיוון שהטעם של הגזר בלוע במין אחר, הבליעה הזאת זה גם כן סוג של ביעור. ולכן לא חוששים על הבליעה הזאת לאסור אותה. יש טעם נוסף, שכיוון שהביעור, וזה הולך לפי הרש"ש ושאר הפוסקים שסוברים שהביעור אינו אסור באכילה. מה זה הביעור? כמו שפירשנו בשיעורים הקודמים, לשיטתם, ביעור זה הפקר. לא שהפירות אסורים באכילה, הפירות לא אסורים, רק צריך להפקיר אותם. אבל הפרי עצמו מותר באכילה. אחרי שהפקיר יכול לזכות בזה ולאכול. אז לכן, לא שייך לאסור טעמו. טעמו שייך לאסור בדבר שהוא אסור באכילה, טעמו אסור באכילה. אבל זה הפירות מותרים באכילה. להפקיר אותם, הפקרתי את הפירות. להפקיר טעם, אי אפשר להפקיר טעם. על טעם אי אפשר להפקיר. אז לכן לא הקפידו על הטעם. מה שהקפידו, הקפידו על עצם הפרי. אבל הטעם שהוא בלוע, על זה הקפדה, כיוון שזה לא דבר שיש בו ממשות. ולכן זה לא צריך להפקיר, אלא יכול לאכול את שאר הפירות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. זה הכבוד.